חושבת שאתם מסכימים שיש לנו פה אתגר גדול, ואתם מסכימים ורואים שיש לנו פה אתגר גדול פנים יהודי, אם כי אני רוצה לומר, זה אחד, אנחנו בכל זאת צריכים להזכיר לעצמנו שאנחנו מדינת ישראל ויש פה לא רק יהודים, אז אומר אדם בצדק שהוא לא פותר את בעיה נישואי התערובת, כי הוא מתמודד איתה, אבל מדינת ישראל... מדינת ישראל כמובן צריכה להתפטר, להתמודד גם עם בעיה הזאת, אבל יותר מזה, אני חושבת שההצעה של הרב מלמד היא באמת מרתקת, והיא עושה את מה שאומרת רחל, כי היא מקרבת אותנו אל התפיסה באופן מסוים החרדי, אבל בהפוך על הפוך. כי הרב מלמד לא אומר שלגבי יהודים, הדרך היחידה להינשא תהיה דת משה וישראל, שזה המצב הקיים היום. אני לא ציטטתי אותו במדויק, אולי הוא כן אומר את זה. הוא אומר, לא, הוא לא אומר את זה. אני במקרה גם כן שמעתי אותו. הוא אומר שבמדינת ישראל כמדינה יהודית אפשר יהיה להינשא רק כדת משה וישראל. שני נוצרים שרוצים להתחתן, יתחתנו בברית הזוגיות. שני מוסלמים שרוצים להתחתן, יתחתנו בברית הזוגיות. אבל במדינה היהודית נישואים זה רק נישואים יהודים. עכשיו תראו כמה הדבר הזה הוא דרמטי. כי אנחנו רואים פה את הניסיון להפריט חלק מהתרבות. כשאנחנו מפריטים משהו, אנחנו פותרים את המדינה כאילו מלהתייחס אליו. עכשיו אנחנו לא רוצים דת ומדינה, אנחנו לא רוצים התערבות של הדת, של המדינה בדת ושל הדת במדינה, אז אנחנו עושים הפרדה של הדת במדינה. כשאנחנו עושים הפרדה של הדת מהמדינה, אנחנו מפריטים, לא את המדינה, היא המהות של הציבורי, אנחנו מפריטים את הדת. אז אם אנחנו עושים relegation, העברה של תחום הנישואים לדת ומפריטים אותה, אנחנו במקום מסוים מפריטים את הנישואים. אומרת לנו רחל, ואני חושבת בצדק, ואני חושבת שאומר לנו גם שי, אנחנו בסך הכל באנו הנה בין השאר כדי להיות לא רק קהילה יהודית שחיה בשלום עם הסביבה שלה ונהנית מתנאים טובים וחופש מלא, אלא אנחנו באנו להיות קהילה יהודית במדינה שיש בה עצמאות ויש בה אחריות. ואיך אנחנו עכשיו ממלאים את החובות שלנו כמדינה, לא כאמריקה שנותנת לנו אוטונומיה, אלא כמדינת ישראל, שהיא מדינה יהודית, בהינתן ריבוי היהודים, כמו שמזכיר לנו שי, זו עובדה, וקיום הלא יהודים. אז נעזור, עם כל הכבוד, את הלא יהודים בינתיים, ונדבר על היהודים. ואני חושבת שהשאלה שלנו היא לא פחות מאשר עמדת המדינה היהודית לשאלה האם ריבוי ביהדות הוא אפשרי. מפני שבעצם מה שאומרת לנו רחל הוא אין, לא יכול להיות ריבוי ביהדות. כשאנחנו מדברים על אחדות העם, אנחנו מדברים על אחדות העם על פי ההלכה. ואין אחדות אחרת. עכשיו, אפשר להגיד אין אחדות אחרת בהרבה רמות, ולכן אני חושבת אמרה לפחות בשלוש רמות אנחנו רוצים לשמר את זה. היא פחות דיברה על הרמה התיאולוגית, אני חושבת שבצדק. היא דיברה על הרמה של המדינה, והיא דיברה על הרמה של המשפחה, ההמשכיות, הטוהר של הדברים. עכשיו הטיעון של זה יפגע באחדות העם באמת היה הטיעון שתרם להסכמה של בן גוריון ב-1953 לעשות את חוק בתי דין רבניים, שהוא הביטוי במדינת ישראל של המונופול האורתודוקסי על נישואים וגירושים. בשם מען ההגינות צריך להגיד גם שבן גוריון בערוב ימיו חשב שהוא עשה פה טעות אסטרטגית, שהרעיון של ההנצחה של שיטת המילט לגבי היהודים היה דווקא טעות. מבחינתו, כמי שרצה לשמר את אחדות העם היהודי בארץ ישראל. מפני שאני חושבת שפה אנחנו באמת מגיעים לשורש עמוק מאוד של היחסים המורכבים בין דת ולאום ביהדות. כי
כי מהי הציונות? הציונות בחלקה הייתה אנטי-דתית, אבל יש ציונות דתית, ויש חרדיות או אנטי-ציונית או א-ציונית. והעמדה של הגופים האלה, שהם כולם חיים בארץ, כולם קיימים בארץ, כולם זרמים חשובים בארץ, גם מבחינה תרבותית וגם מבחינה מספרית. הם כולם כאן, ואף אחד מהם לא הולך לשום מקום. הם פה. והתפיסות האלה הן תפיסות שאומרות דברים מנוגדים לגבי האחדות או הלכידות של העם היהודי. ואני חושבת שמבחינה זאת באמת התמזל מזלנו, אמרתי לכם בהתחלה, שאנחנו נתקלים עכשיו בבעיות החמורות ביותר דווקא של הדיון הפנים-יהודי. אנחנו לא מדברים רק על התבוללות ועל נישואי תערובת. אנחנו מדברים על התפיסה שלנו פנימה. עכשיו, האנשים שבאים מהנקודה של שי הם הרבה יותר מסבירי פנים לשאלה מי הוא יהודי. הם לא כל כך רוצים לבדוק את הסבתא ואת הסבא. כי אדם שאומר שהוא יהודי, אין סימנים מובהקים שהוא לא יהודי, ויש סימנים סבירים שהוא כן יהודי, והוא חי אורח חיים יהודי, מבחינתם כאנשים שרוצים בקימומו של העם, צמיחתו של העם, סיסוגו של העם, גדילתו של העם, הם יהודים. בנימין שליט וכל הפסקי הדין הדרמטיים האלה של פסקי דין, אבל הם בעצם קצה הקרחון של השאלה העמוקה, מי אנחנו? למה אנחנו פה? מה אנחנו עושים פה? עכשיו, המזל התמזל שחלק גדול מהיהודים, הקיבוצניקים, האנטי-קלריקליים, הברנרים והברטישבסקים, הם כמובן יהודים. אין להם שאלה של האם הם יהודים. אפרופו האקטואליה, רותם אומר שהרפורמים הם לא יהודים. רוב הרפורמים הם כמובן יהודים. הם רק יהודים שבוחרים להיות רפורמים, והסכנה היא הסכנה היא שבמבנה הנישואים שהם מאפשרים, אי אפשר יהיה לערוב שילדיהם יהיו יהודים. כבר אחרי זה, זה כבר הנכדים שלהם, זה כבר קרה. בסדר, הנכדים והנינים ו... אם אוהבים את זה או לא, הנכדים כבר לא יהודים ברובם. יותר מ-50%. יפה. והם לא גדלים כיהודים. יפה, יפה, יפה. אוקיי. עכשיו אני חושבת שאנחנו בכל המפגשים שלנו עד עכשיו לא עמדנו בפני אתגר כל כך גדול בצורה כל כך ישירה כמו שאנחנו עומדים בפניו היום ועכשיו, ואני רוצה לפתוח את הדיון בשאלה הזאת של נישואים, משפחה, ילדים ככלי לשמירה, הנחלה של זהות יהודית. שי. תראו, אני רוצה להגיד ככה. קודם כל אני רוצה לקבוע איזו עובדה שכדאי שנשים אותה על השולחן. ההתגוונות בצורות הנישואים ב-30 שנה האחרונות, זה פחות או יותר 30 שנה. אני התחתנתי ב-32, אבל זה פחות או יותר אז התחילו, והיום כבר יש הרבה מאוד עבודה ועשייה אקטיבית כדי לחתן אנשים באופן אלטרנטיבי חתונה אורתודוקסית, כי יש ביקוש עצום. הוא דווקא מבטא התעצמות של הזהות היהודית, ולא להפך. זאת אומרת, אדם היה יכול להגיד, אם היה מונוליטי, רק אורתודוקסים חיתנו עד תקופה מסוימת, ופתאום התחילו להיות כל מיני נישואים. אני יכול להניח שזה מבטא הידרדרות בהזדהות עם היהודיות שלי. וזה בדיוק הפוך. זאת אומרת, ההתעצמות של כמות האלטרנטיבות לנישואים האורתודוקסיים היא מבטאת, אם תסתכלו מי אלה שרוצים בזה, אנשים מבין החילוניות והמסורתיות וכו', שדווקא הולכים ומעצימים את הקשר שלהם לזהות היהודית ולמסורת. ומתוך זה הם מבקשים את האלטרנטיבה. אז קודם כל צריך לשים לב לניואנסים האלה, מאוד חשובים. דבר נוסף שאני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד שיש פה חוסר הבחנה בין אופן הקיום של היהודים בגולה היום, בעיקר בארצות הברית, לבין מה שקורה בארץ. אני רוצה להגיד מה לדעתי ההבדל.
ואולי תתווכחו איתי, בארץ אין התבוללות של יהודים. אני רוצה להגיד באופן, זה הכללה גסה, ומישהו יכול להגיד שאתה חי ככה, אז כבר אתה התבוללת וזה. אין התבוללות בזהות העצמית, היהודים, כולל האתאיסטים וכולל החילוניים ביותר, הרדיקליים. חבר המדינות שינו. רגע, בסדר. חבר המדינות שינו, אבל גם בזה אני רוצה להגיד, רגע, שצריך לחכות רגע. עכשיו אני רוצה להסביר גם למה. בגלל שפעם ראשונה, אחרי הרבה מאוד שנים, אין לנו גולה, אלא יש לנו פרהסיה יהודית, יש לנו שפה עברית שלטת בין היהודים, יש לנו פה תרבות שמפסיקים את העבודה, לצערי לא כולם, אבל מפסיקים את העבודה בשבת לפי חור, החברה היהודית המרוכזת במדינה, היא, יש לה פרהסיה שיוצרת לפחות מסגרת שבעיניי היא בסופו של דבר לא מאפשרת בפשטות כמו בחוץ במיוחד בעולם של ארצות הברית, לא מאפשרת התבוללות באותה צורה. ובגלל זה הדאגה שישנה היום ביהדות ארצות הברית, אני רק עכשיו חוזר משם, מנשואי תערובת, שזה באמת באחוזים הולכים וגדלים, עכשיו השאלה בקהילות זה איך לקרב אותם פנימה, איך לקרב אותם פנימה כדי שלא יברחו לנו, איך זוגות מעורבים יוכלו לקבל ביטוי בתוך הקהילות, ולא שאחד מבני הזוג יעלה לתורה והשני לא יוכל לעמוד לידו בזמן שעולים לתורה, וזה שאלות מדהימות שיש לנו שם, דווקא בקהילות הליברליות, וויכוחים, אבל פה בעיניי זה לא רלוונטי, אני רוצה להסביר גם למה, כולל יהדות ברית המועצות, אני לא מדבר על אלה שהגיעו ושהם לא יהודים, ושיש לנו בעיית גיור כזאת שלא מאפשרת לגייר אותם, שזה בעיה אחרת שצריך בימי יום אחרים לדבר על גיור. אבל אני רוצה לטעון שיש משהו בחברה הזאת שהיא מזכירה לי את רות המואביה. זה גיור אחר. עמך עמי ואלוהיך אלוהי. זאת אומרת, במדינת ישראל הגיור המהותי והעמוק הוא בהתבוללות פנימה אל תוך היהודיות של אדם שבא ומתחתן, כאילו מתחתן בנישואי תערובת. אני רוחה במשפחה שאחד יהודי ואחד לא יהודי. אבל תוך כדי התהליך הוא תהליך הפוך. זה הפוך מהתבוללות. הוא תהליך של התאמות אל תוך הזיקה היהודית. זה שבגיורים דורשים מהמתגיירת או מהמתגייר לקיים תורה ומצוות אורתודוקסיות, ולא מוכנים שהבן אדם ייחשב יהודי אם הוא חי כמוני. אני גם מקיים תורה ומצוות, אבל אולי לא דוגמה. אבל תורה ומצוות בדרכי, כן? אבל אני אומר, זה טרגדיה. זו טרגדיה, וזו עוד טרגדיה, אבל זו טרגדיה מסוג של, מהעניין של הגיור. אבל מה שאני רוצה לטעון שההשוואה והחרדה הקיומית לאחדות עם ישראל במדינת ישראל, כשמשווים אותו לארצות הברית, זו טעות מן יסודה. היא טעות שלא מבין. את התחלת רחל את ההבחנה בין המדינה שיוצרת אחדות לבין הגולה, אבל לא המשכתי עם זה, ואני חושב שזה הבדל גדול מאוד. והחרדה לא צריכה להיות כל כך גדולה. ובעיניי בכלל לא צריך לדבר על אחדות ולחשוב שאחדות שווה אחידות. אף פעם היהודים לא חיו באחידות, גם מבחינת זרמים. נכון שהפרושים רצו להעלים את הצדוקים, ורצו להעלים את הסיקריקים, ורצו להעלים את האיסיים, והנה הקיבוץ נורא לקח דווקא השראה מהאיסיים, מהרבה מאוד אלמנטים שקשורים אליהם, לא דווקא בדברים הנוצריים שקשורים אליהם. אז אני אומר במובנים האלה, תראו, אני רוצה לחזור על משהו וקצת להעצים אותו, וזה לסיים את הקטע הזה. אני חושב שאני לא דואג להמשכיות היהודית במדינת ישראל. אני חושב אבל שאנחנו נצטרך לקבל ולהכיל ולהרחיב את המיכל שלנו, ולקבל את העובדה שיהודים במדינת ישראל יחיו בקבוצות שנותנות ביטוי ליהדותם בניואנסים. למרות שיש, אם נבדוק, הרבה מאוד דומה, הרבה מאוד שווה בתוך הקיום הזה, אבל גם יש ניואנס. ולצערי, אני אומר שבאיזון בין דמוקרטיה ויהדות, רחל, לטעמי, הדגשת מאוד עמוק את התחום היהודי, והתחום הדמוקרטי יצא חסר לטעמי. באיזונים. אני רוצה... קודם כל, אני מזהים שי, מבחינת זאת ששי מציע חלופה,
ומי שרוצה לבחור בחלופה של שי, מי שרוצה להתחתן עם שי, יכול להתחתן. מבחינתי גם לא תהיה עם זה שום בעיה, כי מבחינה הלכתית הנישואים האלה לא מוכרים, אז אין נישואים, אין ממזרים. בעיית הממזרים, נתייחס לזה בהמשך, אין בעיית ממזרים כאשר יש חילונים ש... למיקרופון בבקשה. מה? למיקרופון. אין בעיית ממזרים כאשר הנישואים הם חילונים והתחרות. יותר מזה, העובדה שתהיה תחרות תחייב... מה? לפי... אוקיי, אז אני אומר את זה. השיקול שהזכירו אותו בשנות ה-50, אני זוכר את זה מילדותי, קצת יותר מאוחר, שאם לא יהיו נישואים דתיים, יהיו ממזרים. צריך לומר שרוב הנישואים בעם היהודי היום, הם לא נישואים דתיים. רוב היהודים שמתחתנים בעם היהודי בשנת 2013, התחתנו בנישואים לא דתיים. ואצלי יהודי הוא בין מי שחי במדינת ישראל, בין מי שחי באיזשהו מקום התפוצות. הרוב הם לא יהודים. האם כולם... לא נישואים יהודים. לא נישואים יהודים, לא נישואים דתיים, לא נישואים לפי ההלכה. האם כולם ממזרים, או הדור הבא, וזה קורה כבר 40 שנה, האם הדור הבא הוא ממזרים? התשובה היא לא. כלומר, כאשר ההורים היום, אם יהודים מארצות הברית, ההורים היו רפורמים, הסבא כבר, והוא בא, חוזר בתשובה. האם מתייחסים אליו כממזר? יש בעיה מאוד גדולה. הם לא יכולים להתחתן כמו שפעם. יש בעיה מאוד גדולה בארצות הברית עם נישואים. קשה להתחתן כי אתה לא יכול לזהות עם ההורים יהודים, כי אין כתובה. אבל לגבי ממזרות, אין בעיית הממזרות היא כאשר יש נישואים תקפים, ואחרי הנישואים התקפים יש הוכחה שיש תעודה. אבל אם לא היה נישואים, אם לא היה נישואים, הדבר הזה נדון כבר בהלכה, אני לא נכנס פה לדיון הלכתי, בין אנוסי ספרד, נמנו וגמרו הרבנים אז, כי כל האנוסים, אז מה קורה אם הם ממזרים לדורות, וחלק חזרו ליהדות, אמרו, היות ואין עדים, נישואים, ואין שום דבר, אין נישואים ואין גירושין, אין ממזרים. כלומר, כבר פסקו. ואם לא יקבלו את העמדה הזאת, המשמעות היא שרוב העם היהודי היום הם ממזרים. וזה דבר שהפוסקים, או הזרם המרכזי של הפוסקים, לפחות בנושא הזה, יש להם שכל. והם לא מקבלים את זה. אחרי בעיית הממזרות לא קיים. אני רוצה, אוקיי, טוב. עכשיו אני רוצה להתייחס למה שאמרה. יהיה לך תור. תכף, אני רוצה להגיד למה ש... להעיר קצת על הערה קטנה על רות, ואחרי זה נדבר אחר. הנושא של אוטונומיה, מונופול שחוזר. מדובר על מדיניות, והמדיניות היא אוטונומיה לדתות. זו המדיניות שהחליטו הטורקים, היא קדמה למדינת ישראל, ואוטונומיה ליהודים. המוסד של הרבנות, לא המדינה יצרה אותו, הוא קדם למדינה. המדינה הכירה בו. לא רק שהכירה בו, אלא כשהקימו את המדינה הזו, הברית שבין הדתיים והחילוניים לבין ההנהגה הציונית, שימשיכו את המוסדות הללו. זה הברית שכוננה את המדינה, או את החלק מכינון המדינה. ומונופול זו היא המדיניות שהוחלט עליה. המדיניות היא שנתנו לרבנות את העמדה שלה. כמו שיגידו שיש מונופול לחינוך הממלכתי. זה מדיניות של חינוך הממלכתי, מונופול לחינוך הציוני. זה מדיניות של חינוך ציוני בישראל. הייתה מדיניות של תפיסה אורתודוקסית, אני מציע אחרת היום, אבל הביטוי מונופול שחוזרים עליו בנימה איזושהי שלילית ובלתי אפשרית, זו היה מדינות שהייתה שצריך לשנות אותה, אבל הביטוי מונופול הוא מופרז פה. עכשיו אני רוצה להתייחס למה שרות אמרה ומאוד רחל זיה. רות אמרה ויה, הזכירו פה על זה. אוקיי, הסטטוס קוו. כאדם דתי, המילה סטטוס קוו מנוגדת לכל רעיון התשובה. הסטטוס קוו הוא הסדר שקיים בהיעדר חלופות. כתב על זה דוני חברת. כדי לא לריב, אמרו בואו נמשיך את המצב הקיים, נמשיך את המצב הקיים. אף אחד לא היה מרוצה מזה. צריך לשנות את זה. ומה צריך לשנות? צריך לחזק את הזהות היהודית של ישראל. הדרך שאני מציע, להערכתי, תגרום שיותר יהודים ירצו להתחתן. ולהגיד מה שההסדרים הקודמים הם מקודשים, ההסדרים שאנחנו צריכים לדבוק בהם, זה מנוגד לכל תפיסה דתית לפי דעתי, והתפיסה הזאת היא, השמרנות הזאת פוגעת ברצון, כי רק מתוך בחירה יהיה חיזוק הזהות היהודית. עכשיו דבר שאמרה רחל וחוזרים, מה עם הממלכתיות? הצגתי את ההצעה הזאת במודל לפני כמה שנים לאחד ממנהיגי המסדל, היו כמה מנהיגים בעשור האחרון, אז הוא אמר לי בארבע עיניים להגיד את שמו, אבל אז הוא אמר לי, אתה בעצם מחזיר אותנו לגולה, שכל קהילה תבחר. עכשיו צריך לשאול, האם כאשר אנחנו נותנים בחירה לחברה, כאשר אנחנו נותנים כמה אפשרויות, האם זה בהכרח גולה? האם זה תפיסה לא ממלכתית? המדריך שלי, איירה שרקנסקי, מנוס העברית, כתב ב-79, זה פרץ דרך, הוא כתב על כמילת המדינה. כמילת המדינה, הוא ניתח כמה מדינות, זו תופעה שאחרי זה הייתה לדגל, הוא אומר, מה המדינות מנסות לעשות? Does more
while doing less. כלומר, המדינה עושה היום, אחר כך עשו את זה בהפרטה, אבל זה בעצם יכול להיות גם התחרה, מה שנמצא זה התחרה, לא הפרטה, כלומר שזה לא יהיו גופים פרטיים, אבל המדינה עושה הרבה דברים באמצעות בחירה. אם בריטניה למשל עושה בתי ספר בניהול עצמי, אז זה אומר שאין חינוך ממלכתי בבריטניה? אם היו מקבלים את דוח דוברת, והיו עושים בתי ספר יותר בניהול עצמי, והיו מתגברים על ארגוני המורים, אז אין חינוך ממלכתי? אם עשו כמה קופות חולים, האם אין בריאות של המדינה? יש ממלכתיות, אבל הממלכתיות היא לא על ידי הכתבה מלמעלה, זה לא איזה בן גוריון שמכתיב לכל העם, או אהרן ברק שמכתיב לכל העם, אלא נותנים חופש בחירה, ונותנים את המגוון שמבטא את האופי של העם היהודי. הנוסח האחיד של הרב גורן לא התקבל, והניסיון של הרב עובדיה לכפות תפיסה הלכתית מסוימת לא התקבל בין הספרדים. לא התקבל, הוא נפטר, אבל כבר בחייו זה לא עובד. היהודים מטבעם אוהבים, כבר מי שמכיר קצת ספרות רבנית, כל דף, כמעט כל דף שתפתחו בתלמוד, מחלוקת. המחלוקת היא התופעה והפלורליזם. הדמוקרטיה בישראל הרבה פעמים מציגים כאילו הדתיים, איך מסתדרים עם הדת? איך מסתדרים עם הדת? כי הדת היא לא כל כך דמוקרטית. הדמוקרטיה בישראל שורשיה בתרבות היהודית. בתרבות היהודית כתב, אני מזכיר אותו שוב, את שרקנסקי, הוא כתב על על השורשים הדמוקרטיים והמסורת היהודית. כלומר, כתבתי את זה כשכתבתי את התנ"ך. כשהתחלתי ללמוד תלמוד, זה ברור. אנחנו יהודים, כי יהודים תמיד אוהבים לריב, ולריב זה דמוקרטיה. נעצור בינתיים. אחי, אין סיכוי שנוכל לענות לכל הרבה משנים שנאמרו, אבל אני כמה נקודות. ההגדרה של סטטוס קוו זה בכלל לא שאני אמרתי, היא ממש דומה למה שאתה אמרת. ואני התחלתי בזה, שלא יקשיבו למילה סטטוס קוו ויחליטו שהוא משהו כפור ופשרה, אלא משהו אחר, הוא אידיאולוגיה. כנ"ל לגבי הרבנות הראשית, הרב קוק ראה את הרבנות הראשית, אם זה היה חוק מילוט, אם זה לא היה חוק מילוט, הוא ראה את זה כמשהו שצריך במדינת ישראל כקהילה אחת של העם היהודי. וזה לא השתנה. עכשיו, רחוק מלהגיד לכל אחד איך לחיות את חייו, רחוק מלחשוב שצריך אחידות. אחידות במינימום של דברים, הדברים שהם קשורים להמשכיות. והדברים החיצוניים שאמרתי. עכשיו, לידיעתכם, ישראלים בחו"ל, הסטטיסטיקה מראה, מתחתנים בנישואי תערובת באחוזים יותר גבוהים מהיהודים באמריקה, ששם זה כבר 70%. וכבר הרבה שנים ככה, כל הרעיון של אנחנו מבינים שאנחנו מדינה יהודית, ישראלים, ישראלים שיורדים מהארץ, זה משהו נורא, זה משהו שאי אפשר לתאר, זה הרבה יותר, ובנוסף, וזה סטטיסטי. וצריך לדעת שהרפורמים והקונסרבטיבים, יש להם בניינים ריקים, הם מזכירים את החדרים לבתי ספר אורתודוקסים כדי למלא אותם, כדי שיהיו שם מי שלומד, זאת עובדה. יש על זה מאמרים, כותבים על זה, וזה עצוב. ואין שום סיבה שהנישואי תערובת, הזוגות האלה יחזרו לבית כנסת הרפורמי קונסרבטיבי, הם לא עושים את זה. כמעט כולם בוחרים בחיים ללא דת, או סתם חיים חופשיים. הם לא באים אפילו בראש השנה ביום כיפור. כך שהדבר הוא חמור מאוד. וכפי שכתב הרב פולגה, שהוא הרב הראשי של מינכן, במאמר שבאנגלית, ואין לי זמן לתרגם כל דבר בעברית, הוא אמר, אנחנו צריכים להבין שזה המצב, ולא צריך להביא את הכישלונות מקהילה אחת בחו"ל לקהילה היהודית בארץ. והוא טוען וכותב שבאמריקה, והוא צודק, אי אפשר להתחתן. בקלות שני יהודים נפגשים, אי אפשר להתחתן. צריך לעשות בדיקות, ורוב הזמן אי אפשר לעשות אותן. מצב עגום וקשה לחוזרים בתשובה במיוחד. וחבל, אבל זאת ההלכה, אני לא יכולה לשנות את ההלכה. אפילו אם זה מרגיז, וזאת עובדה. ובגלל שאין רבנות מרכזית בארצות הברית, זה שעות וימים וחודשים לחפש. פה יש רישום, הרישום הזה הוא חיוני. גם אם אתה לא מסכים איתו, הוא חיוני שיהיה רישום. הבעיה שלנו שצריך לפתור וצור, עזרים לפתור את זה, זה העניין של העולים מברית המועצות. צריך לחפש את העבר שלהם ולבדוק שלא מתגיירים מי שלא צריך להתגייר כופר יהודי. אבל חייבים את הרישום הזה, כדי שהילדים יוכלו להתחתן. הממזרות זה בעיה נפרדת וזה נכון, אבל קודם כל שיוכלו להתחתן. ואני רוצה להוסיף שלכל מדינה יש כללים על איך להתחתן, כל מדינה בעולם. לכל מדינה יש לפעמים כללים מרגיזים אפילו, איך להוציא דרכון, תנסה באמריקה להוציא דרכון.
אתה רצה לא חזור מוכיח שההורים שלך היו אמריקאים, אני לא יודעת מה עוד, וזה מרגיז, אבל זה מצב של מדינה. ויש בכל זאת אחריות לעם היהודי להמשכיות שלו. ועובדה שרק הגיור הדתי, הנישואים האורתודוקסיים, סליחה שאמרתי דתי עוד פעם, זה אמרו מאיפה אני בא, שרק הגיור והנישואים האורתודוקסיים מוכרים על ידי כל היהודים בעולם. אין משהו אחר שמוכר על ידי כולם. אם משהו אחר היה מוכר על ידי כולם, הייתי שותקת. אבל אני רוצה שכולם יוכלו להתחתן עם כולם, ושהעם היהודי במדינת ישראל ישמור על זהותו ההמשכי. באופן אבסורדי, אני רוצה להגיד לך, הרי, באופן אבסורדי, אם יהיה אפשרות לרישום של זוגות מול המדינה, באופן אזרחי, וכל אחד יוכל לבחור איך להתחתן חתונה יהודית, התחתנו לפי דעתי יותר יהודים חתונה אורתודוקסית מה שהיום. היום מעל, אני לא יודע את הסטטיסטיקה, אבל תדעו לכם שהמצב הוא חריף, הוא חמור. אני באופן אישי מקבל יום יום שני זוגות מצלצלים אליי שרוצים להתחתן חתונה מחוץ לרבנות. יום יום, תעשו חשבון רק אליי כמה פונים בשנה. זה כמות עצומה, וזה בנוי, זה בנוי על תגובת נגד שלא מוכנה לקבל את ההסדר הזה. ודווקא כשיהיה הסדר יותר פתוח, יבואו יותר להתחתן. במיוחד אם יהיו עוד אנשים פה בצורה. בוא תשחרר את ההסדר הקיים. פה יש לנו שתי בעיות שהן הולכות אחת לקראת השנייה, אבל אני חושבת שרחל צודקת שהנתונים המיוחדים של החברה הישראלית הם מאוד משמעותיים, אבל הם מאוד חלקיים. קודם כל, אנחנו בעולם גלובלי, אנשים נוסעים. אבל יותר מזה שאנשים נוסעים. אני חושבת שהנקודה שהיא ציינה לגבי נישואי התערובת חושפת פה דבר מאוד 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 חשוב, והוא ש... אנחנו אומרים שמי הוא יהודי? יהודי הוא משלמו יהודיה. אבל אני חושבת שהיום לא פחות חשוב זה להגיד שמי הוא יהודי זה מי שרוצה ופועל על מנת שהילד שלו יהיה יהודי. נכון. זה יותר עניין של הכרעה באורח חיים מאשר עניין של נכון. עובדת הלידה. עכשיו, במדינת ישראל עד העלייה מברית המועצות, הסיכוי שיהודי יפגוש לא יהודי והתחתן אותו בדרך הטבע היה נמוך יחסית. כי בדרך כלל יהודים לא נפגשים בערבים. וכשהם נפגשים יש אלמנטים של הסכסוך שמאוד מקשים על הדבר אם הזה. אם יש שלום. אתה בדרך כלל אנשים בגילאים הרלוונטיים הם מתחתנים עם מישהו שהם נפגשים איתו במקום נורמלי, ורוב היהודים הנורמליים נפגשו במקום נורמלי עם יהודים. וזה היה הערובה להצלחה הגדולה. עכשיו, זה לא רק זה. הציונות החילונית באה עם רצון מיוחד ליצור זהות יהודית לא דתית. וההיסטוריה של המפעל הזה היא היסטוריה מרתקת, מלהיבה, אבל לא פשוטה מבחינת סיכויי ההצלחה שלה, גם מבחינה דמוגרפית וגם מבחינה תרבותית. אחד הדברים העגומים שיש לנו בארץ הוא העובדה שפה באמת הצלחנו ליצור זהות יהודית שהיא מחדלית. זאת אומרת, הזהות הנורמלית של אדם שחי בארץ הזאת היא יהודית, בגלל השבת ובגלל החגים ובגלל השפה ובגלל הסכסוך. אבל כל זה לא בא תמיד עם רצון להישאר יהודי. עכשיו, אם אתה נשאר פה, אז המספר והתרבות והימי מנוחה והסכסוך עוזרים לך להישאר יהודי. אבל היהודים שמטיילים בעולם, הם מאבדים כמעט לגמרי את היכולת הזאת, ולא ברור שהם יכולים לשחזר אותה. קודם כל הם מבינים שחסר להם משהו, שהזהות שלהם הייתה מאוד שטחית, ולא תמיד יש להם המשאבים והיכולת והרצון לתקן את זה, ואז באמת העלילות שלהם, זה לא מפתיע מה שאת אומרת, העלילות שלהם... אני דיברתי בהרבה בתי ספר ממלכתיים בארצות הברית, ראיתי מה הישראלים. אנחנו צריכים לגלות פה שזה דבר מאוד מאוד רציני, מפני שכשאנחנו מסתכלים על מה שהצלחנו ליצור פה במדינת ישראל, אנחנו צריכים לשאול יחד עם שני הדברים האלה שאומר לנו שי מצד אחד, ואני חושבת שזה נכון, גם רחל מסכימה.
והדבר שאומרת רחל מצד שני שהוא גם כן נכון, הוא אומר לנו, אנחנו יצרנו פה מדינה שבה יש אוכלוסייה שהיא דתית. האוכלוסייה הדתית, האורתודוקסית, היא רוצה להמשיך בנושאים אורתודוקסיים. יש לנו קהילות דתיות לא אורתודוקסיות, שהן שונות דרך אגב בארץ ולא בחוץ לארץ. כי בארץ גם כן אין להם כמעט הבעיה של to reach out לנישואי התערובת. יש להם בעיה של האנשים שבאופן עקרוני רוצים להיות דתיים אבל לא אורתודוקסים. זה סיפור אחר. זה דומה לאנשים שלך שרוצים להיות יהודים. כן, רצו לשכוח שזה אנשים שלוקחים יותר אחריות על יהודים. כן, נכון, ממש לא אכפת לי אם הם יהודים. אני רוצה שיתחתנו עם יהודים בדרך יהודית, איך שהם יחיו ביום-יום, עניינם. לא, לא, רחל, הקבוצה שלו מתחתנת עם יהודים בדרך יהודית. השאלה שאני חושבת שצריכה להטריד אותך היא, כמה יש לנו במרחב הדמוגרפי בין הקבוצה האורתודוקסית, הדתיים הרפורמיים שהם מאוד יהודים בארץ, אני לא מדברת על אלה שבחוץ לארץ, והקבוצה שלך, כמה הם יחד בציבור היהודי בישראל? האם זה נכון שמדינת ישראל גדלים 50% מהציבור היהודי בישראל, שהזהות היהודית שלהם היא דלה, העניין שלהם בזהות היהודית שלהם היא דל, והם מאוד פגיעים. עכשיו אני רוצה לשאול, זו שאלה לנו. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה לך. לגבי ה-50% האלה, 40% לא חשוב, הם הרבה אנשים. האם שי צודק שהאוטונומיה לאורתודוקסיה היהודית בנישואים וגירושים מקרבת אותם ליהדות? או מרחיקה אותם? זה ברור, זה אמפירי. אני לא יודעת. זה לא כדאי להתמקח. עכשיו היא. אוקיי, שואלת נשים, יש 9 קבלים של שיחה. לא. אני רוצה להגיד שאי אפשר לעשות ניסיונות. בלי קשר לתשובה שאיתך להגיד. צריך להשאיר את ההלכה, את הניסויים לפי ההלכה כמו שהיא, כי אי אפשר לתקן אחר כך. וזה ההמשכיות של העם היהודי. מה שיביא לזוגות או לאנשים שרוצים להתחתן. למרות שאני רואה תורים ארוכים של זוגות חילוניים ביד הרבנות וגם במקומות, אני גרתי הרי במקום קטן, גם במועצה הדתית שם. מה שיביא, אני חושבת שהבעיה היא פחות ממה שמנסים להראות אותה, אבל מה שיביא אנשים לרצות להתחתן בצורה כזאת זה חינוך ליופי של יהדות. ושל החשיבות של המשכיות העם היהודי דרך נישואים כהלכה וגירושים. זה טקס יפה. המעמד של הנישואים ביהדות זה מעמד יפה יפה. אני חושבת שעברנו תקופה שלא ידעו להסביר אותה. צר לי להגיד את זה, אבל לפני 20 שנה, רגע, תן לי רק לגמור, רק רגע. לפני 20 שנה כתבתי מכתב לרב הראשי דאז, שהיה לא מהעולם הדתי-לאומי, ואמרתי לו שהייתי בחתונה של חילונים ונזדזעתי. ואני חושבת שצריך לעשות קבוצה של נשות אמונה ואחרים, לבנות דרך כדי שזה יהיה מאוהב ואהוב ומקובל על ידי הזוגות החילונים. ההתנגדות היא לא מהות הטקס, ההתנגדות היא לממסד השולט בזה. אבל זה מה שאני אומרת, הממסד עצמו צריך ניעור. והוא צריך, לא שהוא לא יתקיים, אני מאמינה בצנטרליות של דברים כאלה, כי אז אין רמה ואין רמאות ואז וכו', אבל הוא צריך להיות user friendly, הוא צריך לעשות את עצמו משהו אחר. ואז כמו שאתה מקשיב לאור אדום, גם אם אתה לא אוהב, אתה מקשיב, זה צריך להיות לבוא משהו שאתה מזדהה איתו. אפשר לעשות את זה, אני מתתי לעשות את זה לפני 20 שנה, לא ענו למכתב שלי אפילו, בסדר? אוקיי. תגובה קצרה, אחר כך קהל, ואנחנו נסכם. בבקשה. אני מסכים עם רחל שיותר טוב להיות עשיר ובריא. הבעיה, זה המציאות. אם יהיה אחרת, נדבר. זה המציאות. עכשיו, לעניין הזהות היהודית, אני חולק, נזכירו את זה רחל. יש בעיה של זהות יהודית בישראל. אמר לי אורי רגב, שחבר שלו סנאט הוא רפורמי. הבן שלו עלה לארץ, הוא אמר לי את זה לפני 15 שנה. חבר שלו עלה לארץ, הבן של הסנאט הוא עלה לארץ, והתחתן עם ישראלי, והוא מוטרד מהזהות היהודית שלו. כיוון שבארצות הברית הלכו בחגים לבית כנסת, ובארץ לא הלכו בחגים לבית כנסת, הזהות היהודית בארץ, ולכן יש, הייתה בעיה של זהות יהודית, יש שינוי דרמטי, אני לא אעריך בזה, אבל הייתה בעיה של שנים.
לגבי העניין של התפוצות, אני רוצה להוסיף שיקול שלא אמרתי אותו. רחל דיברה באיזשהו זלזול ובוז לרפורמים. הייתי עוזר של אלכס לוברוצקי. הייתי עוזר של אלכס לוברוצקי. ואז הזמין אותו רב אברום שפירא, הרב שפירא שהיה הרב של השבת. בחוצה שלי אגב. כן. והוא אמר לו, תשמע, אתה בקשר עם הרפורמים, אני רוצה שתזמין את ההנהגה של הרבנים הרפורמים בארצות הברית לפגישה איתי. כי חייבים לכבד אותם ואסור לגרום להם להתרחק, כיוון שאם אנחנו נגרום להם להתרחק, אם נגרום להם להתרחק ממדינת ישראל, נגרום להם להתרחק מהיהדות. מורי ורבי הרב עמיטל, זכרונו לברכה, הוא מתפתה על זה, בהקשר של חוקים שרצו לעשות גם כן איזה חוק, לא ביטוי כל כך גס כמו שמותם, אבל חוק שיפגע ברפורמים, הוא אמר, הוא ניצול שואה, מותר לו לדבר ככה, הוא אמר, מי שעושה את זה ממשיך את העבודה של היטלר, כיוון שהוא גורם להרחיק עוד שאנחנו נאבד 500,000 יהודים בארצות הברית. צריך להיות מאוד מאוד זהירים בכבודם של הרפורמים והקונסרבטיבים בארצות הברית, וכל הסדר צריך להתחשב בהם. ההסדר שאני הצעתי אותו, שנותן שוויון לרפורמים, הוא בעצם כדי לא לגרום להם ריחוק, כי הם מאוד ממורמרים על הפרי מרקט שאין להם את זה, וההסדר הזה מכבד אותם. אלא שהרפורמים בארץ, לא אוהבים את ההסדר שלי, כיוון שאנשים בישראל לא באמת הולכים לבתי הכנסת הרפורמים. אין באמת מספרים משמעותיים של בתי כנסת. גם הכבוד היה לאנשים בקהילות הרפורמים, ולא להעניק שום מכותבת שלו, וגם רב פיינשטיין, שהיה הרב שלנו, הכבוד הוא ליהודים באשר הם שם, אבל למנהיגים שלהם היה הרבה פחות כבוד. הוא התמנה את המנהיגים שלהם. פחות כזה מי יש לדבר, אבל הוא לא היה כבוד לזה שהם בעצם הוליכו את הקהילה שולה ומגשו לניסוי וכו', פחות מזה. טוב. אנחנו ניקח כמה שאלות מהציבור, בבקשה שאלות, לא הערות ולא נאומים גדולים, ואנחנו אז נתייחס בדברי הסיום. קודם כל תודה רבה, באמת מאוד מגרה את החשיבה, ומרגש וגם מפחיד. השאלה היא, איך שכחתי את שמך? סדר. סדר, כן. האם ההצעה שלך שמור נראית לך לקהילות ולאגדים, האם היא הצעה אסטרטגית או טכניקה כדי להגיע בסך הכל לקהילתיות של רחל, או שזאת אידיאולוגיה, היות ויש כל כך הרבה יהדויות, ותמיד יהיו הרבה יהדויות, שתמיד יהיו קהילות ואגדים כאלה, או שאתה שואל כאן ל... אם לא לייחוד, אבל לדימוי ליהדות מסוימת שיכולות להגדל את כל הארץ. בקשר ביניכם, יוסי אדם. יוסי. חתם. כן. מי מעוניין? תודה באמת. שאלה לרחל. אוקיי. תודה רבה, בבקשה. שאלה לרחל, מדברת בעיקר על הצורך ברישום כדי שכולם ידעו שהם יכולים להתחתן עם כולם. בדיקה ברישום. סליחה? בדיקה ברישום. בדיקה ברישום. כיוון נראה לי שיש לנו הסכמה שבישראל אין נישואי תר או אין התבוללות. יש 30,000 עולים מברית המועצות שמגדירים את עצמם כנוצרים ו-300,000 שהם לא יודעים על פי ההלכה. אבל מעבר לזה אין התבוללות, מעבר לזה השאלה שלי, במצב שיש משרד הפנים וכולם נרשמים, יודעים בדיוק מי התחתן עם מי, וכן יש, יש לנו כבר כמה דורות פה של השבות אחורה, האם זה לא עונה ממילא על הצורך מבחינתך לשקיפות מקסימלית? וגם, האם שוב זה חוזר למה ששי אמר על אחדות ואחידות, האם את מרגישה בנוח עם זה שבשם האחדות יש הרבה יהודים שנמנע מהם לבטא את יהדותם באופן שבו הם חווים אותם? למשל. אני לא הבנתי את זה. לגבי מה? לגבי נישואים או בכלל? נישואים, גירושים, כפורה, הצטרפות לעם היהודי, רבני קהילות, חינוך בבית ספר. וכן הלאה וכן הלאה.
עוד שאלות, הערות? אני רוצה להגיד שמה ש... אני רוצה לעשות הבחנה בין דאגה לעם היהודי על ידי יסודות מסגרתיים לבין דאגה לעם היהודי על ידי יסודות מהותיים. אני חושב שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו איך העם היהודי ירצה לשמור על המשכיותו ולעשות חינוך יהודי כמו שצריך, וקודם כל שאנשים מבוגרים יחיו כיהודים ולא רק ירצו שיחנכו בבתי הספר את הילדים שלהם שייתנו להם עוד שעות במורשת ישראל וכל מיני דברים כאלה, כי זה לא דבר שצומח רק בבתי הספר, זה חייב לבוא גם במשפחה וכו'. וקשה לי מאוד עם המחשבה שאיזו מסגרת של רישומים היא זאת שתקבע אם יהודים יהיו יהודים או לא. אני רוצה לומר שהדבר שאותי מחריד זה שהכוונה, שלפעמים אני מרגיש אותה ככוונה טובה, אני בסך הכל אדם שחי בשלום מאוד עם כל גווני האורתודוקסיה הישראלית וגם בעולם, אבל אני מרגיש שהכוונות הטובות של האחדות הזאת, של הרצון בסופו של דבר שיהיה משהו נורא שנשלט על ידי הדגל האורתודוקסי, שבסך הכל הוא באמת דגל עם לא מעט אנשים בעולם היהודי, אבל הוא דגל של מיעוט בסופו של דבר. אני חושב שצריכים, שזה לא מסתכל נכון על מה שקורה ליהודים היום. לא ליהודים שלא רוצים להיות יהודים, שלא מחנכים את עצמם ואת ילדיהם להיות יהודים, אלא כאלה שכן רוצים. ובמובן הזה אני חושב שאנחנו חייבים להסתכל על מה שקורה ולקבל את זה, שיש לנו צורות שונות להיות יהודים, וזה יקבע ניואנסים בדרכי החתונה, ומצידי, אני אומר, אני בימים גדולים חיתנתי הרבה מאוד זוגות, אבל עכשיו קצת פחות, כי אני פשוט התעייפתי קצת, ויש לי הרבה עיסוקים אחרים, אבל אני רוצה להגיד שלי אין שום בעיה, אני אף לא חיתנתי אדם אחד עם מישהו שהוא לא יהודי, לי כואב לא פחות מאף אחד בעם ישראל שמתחתנים בנישואי תערובת. אבל אני רוצה לומר שאני גם מוכן, אין לי שום בעיה להצטרף לאיזה מין הסדר אישום. אין לי בעיה עם זה. אני רוצה אבל שיתנו, אני מחתן חתונה שהיא קבילה מכל בחינה הלכתית אורתודוקסית. אבל אני מוסיף לדברים, והשפה שלי היא כזאת, שאיתי הרבה מאוד, אני אומר איתי, זה קבוצה גדולה של אנשים. רוצים להתחתן זוגות רבים, רבים, רבים מאוד, דווקא של אנשים שרוצים לדאוג ליהדותם של ילדיהם. לא כאלה שלא רוצים. אז במובנים האלה אני חושב שאנחנו חייבים, אני רק אדגים את זה בעוד מילה אחת. עם ישראל ידע תקופה של שבר אדיר, של מעבר מריכוז הפולחן בבית מקדש, להפחתת הפולחן בבתי כנסת אחרי שכבר לא היה בית מקדש. זאת הייתה מהפכה עם אומץ לב היסטורי של חכמים, עם ביטחון עצמי, שאין בימינו לצערי הרב, לא אצל רבנים ולא אצל אנשי רוח אחרים. ומאז אנחנו לא למדנו את השיעור הגדול של המעבר הזה. זה היה מעבר פרדיגמה, ועם ישראל המשיך להיות עם ישראל למרות שאין לו בית מקדש. ויש לו הפרטה לבתי כנסת, לקהילות, למסורות. ובתוך אותה ארץ ישראל, אפשר לראות גם במשנה וגם בתלמודים, כמה מסורות התנהלו פה, ולא מול האיסיים של כתות מדבר יהודה, אלא בתוך ההארד-קור של הפרושים. גליל ויהודה, ואיך התחתנו, גם בחתונות דרך אגב. אז אני אומר, במובנים האלה, אני חושב שחייבים ללמוד, חייבים גם ללמוד, קודם כל, אני גם מצפה נורא, שאנשים היום יהיו עם ביטחון עצמי ועם אומץ לב. עם ישראל בהתגוונות שלו במודרנה חייב עזות בקדושה, כמו שאומר רבי נחמן, כן? חייב איזה עוז, איזה אומץ לב, להמשיך ליצור וללוש את העולם היהודי באופן כזה שיהודים ירצו להיות יהודים. ואני לא מדבר על רצון שהיהדות תהיה איזה משהו, זה פרדיגמה אחרת לגמרי, זה משהו שהוא בכלל עם כל הנאמנות, עם כל האהבה של המסורת וכו'.
אז במובנים האלה אני חושב שצריכים פשוט לקבל את המציאות קודם כל, ולהבין שהיצירה שלנו היא לא כל הזמן איך למשוך חזרה את הסוסים אחורה ואיכשהו, זה גם לא יעזור לנו. אלא אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך וליצור באומץ לב, ואנחנו נמצא את הפשרה, את את האיזון שבין רישום מתוך הדאגה הזאת שבעיניי במדינת ישראל היא יותר קטנה, אבל נמצא את האיזון בין ההכרח לרישום לבין המהות של ההמשכיות היהודית שאנחנו כולנו צריכים ליצור. אני רוצה להתחיל במשפט של הרב קוק, אני לא מצטט במדויק. הובטחה לנו שמהפכה רוחנית תהיה, כלומר שיבת ציון, השיבה של היהודים לארצם, תוביל לשיבת היהודים לתורתם לאמונתם. זו הנחת יסוד שלי. מה שאני מנסה לעשות זה יכול לחזק את זה. כלומר, איך לנסות ולהגביר את השיבה של היהודים לאמונתם, והתהליך ששם מתאר הוא בעיניי שיבה של יהודים לאמונתם, כי הזהות היהודית בישראל מתחזקת. מתחזקת. אם בן דוד שלי לפני 20 שנה הלכתי בפורים, הייתי בישיבת הגודל, אז חגגתי פורים בשושן פורים, כמו ירושלמי. הלכתי בערב קודם לתל אביב לסבא, ואכלנו סעודת פורים, והבן דוד החילוני שלי אמרתי, הוא התארח אצלו, אורח מיפן, שעבד איתו במחשבים, בחברת הייטק. אמרתי לו, תקפיץ אותי, הוא היה צריך לארח אותו, אז הוא אמר, אתה יודע מה, אני אעשה איתו טיול לכותל, ואני אקח אותך לירושלים. לקחתי אותו, הראיתי לאורח היפני, הסברתי לו על הכותל, הוא מסתכל בעיניים בורקות. הבן דוד מסתכל בתור משהו זר ומוזר. זה היה אז, זה משתנה היום. זה משתנה היום במהפכה של המכינות. יש היום הרבה יותר זהות יהודית. שבח לאל. מה לא רלוונטי? החזון של הרב קוק לא עבד. רבנות ראשית היא לא רלוונטית. ברוך השם, היו בשלושת, מאז הרב שפירא, לא היה רב ראשי אשכנזי שנחשב כרב ראשי, שמישהו התייחס אליו כרב ראשי. 30 שנה, זה קדנציה שלישית, איש לא מתייחס לרב ראשי אשכנזי כמישהו בכיר הרבנים, או בולט בין הרבנים, בין פוסקי ההלכה, והיהדות מתחזקת. ובעשור האחרון ידוע מי היה הרב ראשי, הזהות היהודית התחזקה. הם לא מזיקים, הם מזיקים, אבל לא כל כך גם לא מזיקים, הם פשוט לא רלוונטיים. בכשרות, האחידות, מי מתייחס את הכשרות של הרבנות? מעט. עד כדי כך שהיום, רחל אמרה עם הכשרות, יש תוכנית לכשרות, בואו נראה איך זה יעבוד. אבל התוכניות הרבה יש יפו. אבל בפועל, קונים בדצים. והם נכנעים ואומרים, בעצם בסגנון של הבדצים, כוכב אחד, כוכב שני, כוכב שלישי. אפשר לעבור על כל שולחן ערוך ולא למצוא כוכב בקשרות. יש כשר, יש בדבר מאוד מסוים מהדרין, אבל הסגנון הזה של יותר ויותר ויותר ויותר, נכנעו לזה בעצם. ואין אחידות בקשרות, באוכל. זה לא עובד. היהודים לא מקבלים קו אחד, אפילו בקשרות, אפילו הדתיים לא מקבלים קו אחד. עכשיו, שאל סבא של דניאל, שאל, איך... האם זה אסטרטגי? בהחלט. אני רוצה לעשות את זה כדי שהגיוון יחזק, קנאת סופרות תרבה חוכמה, והאפשרות שיהיו הרבה ושיתנו את האפשרות להרבה, תגביר את התחרות. ותגביר את התחרות ותגביר, ממילא אנשים ירצו, יצליחו למצוא נוסחה שתחבר את האנשים. חבר שלי, רב ישוע אנגלמן, פתח בית כנסת בתל אביב. הלכתי לבתי הכנסת בתל אביב, בקושי מניין. יש אחד שם, ראש, היה ראש מחלקת נישואין, 200 מטר ממנו, הוא החזיק בכוח 10 אנשים, עזר להם, מאבק הירואי בעיניי, לשמור על מניין במקום שאין דתיים. 200 מטר ממנו, הרב אנגלמן פתח בית כנסת עם 200 איש שבאים אליו. אלא שלרב אנגלמן לא נתנו לחתן. הרבנות לא נתנו לחתן. כי הוא לא מוכר. אז בסדר, אבל למרות זאת באו אליו ולא לאחים. התחרות, החופש, אסטרטגית זה יחזק. אני לא מאמין שהיהודים יתאחדו, יתאחדו בביאת גואל צדק. אבל עד אז, סיפר לי יהודים במאה שערים, שהיה אחד שעושה, כתב פשקבילים, מחיזו כל מיני דברים, אז הוא אמר שמקובל שכשהיהודים יפסיקו לריב, יפסיקו להיות מחלוקות בין היהודים, יבוא המשיח. אז אמרו לו, נו, אז תעשה פשקבילים שיפסיקו למחלוקות בין היהודים. זאת אומרת, אתם לא מבינים, מי שיפסיק את המחלוקות בין היהודים, הוא יהיה המשיח. הוא יבוא עד אז, אנחנו, יש לנו כמה, אין אחידות ואין מרכוז. אני רוצה להעיר למה שאמר רגב.
אני לא מקפל את זה שמונעים מבן אדם לקיים את היהדות שלו. אנשים מקיימים תקסי נישואים חילוניים, שי סיפר לנו, אנשים רבים מאוד. וזכאים לשנתיים מאסר, על פי חוק. אורתודוקסים בשנתיים מאסר. זה נתון לפרשת, כאילו, זה מחכה לפרשת המשפטית. אוקיי, אוקיי. עכשיו, בדרך כלל, החוק הזה הוא חדש, נראה מה יחרוף, יש הבדל בין חוק, זה נמצאת פרופסור גביזון, לבין מה שקורה. עד היום אנשים יכולים לעשות את היהדות שלהם איך שהם רוצים. כנראה שהיהדות שלי גרמה לכך שלא הייתי הבינו אותי, בגלל שאני אמרתי אחידות מינימלית, ואני גם הסברתי איפה, ואף אחד לא אמר על זה שיהודים לא ימשיכו לריב ושאין חומרות, כי תמיד יהיו בעם היהודי, זה הכל התרבות מבוסס על זה, כך שזה לא באמת שייך למה שאמרתי. ואם הרבנות הראשית היא עכשיו באמת לא רלוונטית, אני תולה את זה בכך שהיא בכלל אנשים שנבחרו לה, שאני מכבדת אותם, אבל ההגדרה שלהם לרבנות הראשית היא לגמרי שונה. ממה שאני הגדרתי, ממה שאני הסברתי, ואם זה יחזור להיות אנשים מהסוג הזה, והיה יכול להיות, אבל זה לא קרה, אז אנחנו נראה שהרבנות הראשית תהיה מאוד רלוונטית, והדרך של להסתכל על מדינת ישראל כמדינה עם כנסת, ראש ממשלה ורב ראשי, יהיה מה שהוא היה, והוא היה ככה המון קדנציות, רב גורן עם מחלקות, רב עובדיה, רב הרצוג, רב ניסים, אנשים שכל העם היהודי הסתכל עליהם, אז זה יכול להיות. זה איננו עכשיו, עובדה, אבל אני מקווה שלא שום דבר, כמו שאמרת על החורבן, דברים נחרבים, הם נבנים מחדש, לדעה מסוימת, אבל אני רוצה לציין שזה לא בדיוק מדויק. היהדות עברה מבית המקדש בקורבנות, בפולחן כזה, לבתי כנסת, בחוכמת הרבנים, אבל יחד עם תורה שבעל פה, אז בדיוק נקבע הלוח העברי על ידי הלל השני, שכולם יקנו חגים באותו זמן. הייתה דאגה מאוד גדולה לשיבור ההלכה על כל פרטיה, וגם כתבו את זה בגלל זה, כדי שזה לא יהיה בעל פה, כי אנשים היו במדינות שונות. אז זה לא כל כך פשוט, למרות שאני אוהבת את ההתלהבות שלך, וההזדהות שלך עם היהדות. עכשיו, אני רוצה להגיד שהעניין של רישום תלוי במומחי הלכה, כי הרישום הוא הלכתי, אז יש אין אפשרות לעשות את זה בלי שזה יעבור דרך הגדרה דתית, לפי מה שאני אמרתי. אתה לא צריך להסכים, אבל לזה התכוונתי. לכן זה לא כל כך שאלה רלוונטית. אני שמה לב שאם אני מדברת, יהדות היא מחשבה, אמונה כמובן, והיא גם מעשה. עכשיו, אם הייתי אומרת שאני רוצה שכולם יאמינו בשלושה עיקרים של הרמב״ם, היו מתקיפים אותי. מאחר ולא אמרתי את זה, לא עברתי לנושאי תיאולוגיה, לא דיברתי על המעשים של היהדות, שזה חלק שני, הנורמטיביות שלה, אז כולם כל הזמן אומרים, למה רק רישום זה כל מה שהיהדות אומרת ולמה זה חולה. אז האמת היא שיש שני דברים, אבל אי אפשר לחפות את הראשון, והוא לא קשור להמשך יהדות של העם. אפשר לא להאמין בשום דבר, אבל ילדים שלך יהיו יהודים אם אתה עושה את החלק ההלכתי של בן אדם דתי, אורתודוקסי, הוא שני ערך. אז הרי בן אדם, מצוות לא צריכות כוונה חוץ מתפילה ועוד כמה. תמיד יש מחשבה שמתוך שלא לשמע, יבוא לשמע שמישהו באמת יעבור את החלק המחשבתי בשלב מסוים בחייו. אבל אם הוא נותן לדברים ללכת לאיבוד, אז אי אפשר להחזיר אותם. וזה העניין של רישום הלכתי והמשכיות העם היהודי. וישראל, בוא נפסיק להתלונן, ישראל היא מדינה מאוד דמוקרטית. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, לדבר את מה שאתה רוצה, לכתוב את מה שאתה רוצה בעיתון, ולשלוח לילד שלו כל בית ספר שאתה רוצה. היא מדינה לגמרי דמוקרטית, חוץ מדברים, וזה מה שניסיתי להגדיר בהתחלה, שהם קשורים להמשכיות של העם היהודי, כי זה יותר גדול מהאינדיבידואליות שלנו. זה יותר חשוב מכל זוג שבא להתחתן. ואני מסתכלת על העתיד לעומת ההווה, וזה מה שהתורה מבקשת, זה שעם ישראל עושה, זה מה שהחוק הזה עושה. הרי אנחנו לא רוצים, כפי שאמרתי, שבמדינת ישראל ייעלם העם היהודי. וכולנו מוותרים על חופש מוחלט בחיים שלנו. נכון, גם אנחנו נשרת את הצבא. נכון. יש לי ילדים שמשרתים בו גם הרבה שנים. זה גם לבטל על אינדיבידואליות כדי. נכון, אז לכן זה לא כל כך נורא. בדיוק, הלוואי ונהיה. אבל הילדים שלי כן. אז אני מאוד, וגם הנכד כבר, מה נעשה? כבר שיורדה לדעזר. אז אני מקווה שגם את זה, אגב, מה שאתה אומר, זה נורא נושא הרבה שאלה, אותו בחוכמה הרבה יותר גדולה. מישהו ילך לאיזה קורס על גישור, פסיכולוגיה,
אנחנו לא נראה את הכותרות שראינו אתמול, שרק נותנים לפוליטיקאים כיף. הם נהנים מזה, הם אוהבים כשאנחנו שונאים אחד את השני. אני לא. זה אנחנו מסכימים. עוד שאלה אחת לך, אני לא התייחס בכלל, ואולי את זה חלק ממה שאמרת עכשיו. אני יכולה לכתוב תזה עליי. אני יודעת, אני בטוחה. תחכי שנייה. תחכי שנייה. את אומרת את זה שצריך לעשות קורבנות למען הדברים היותר חשובים. לא מסוג שעומד. אבל האלמנט של הזרות, אנשים באים לטקס נישואים. אנחנו מדברים על אנשים שהם אינם שומרי מצוות. זו תפיסה שלהם את עצמם כיהודים אינה דתית. הם רוצים המשכיות, אבל לא דתית. והם צריכים טקס, אני מסכימה איתו, הבעיה היא לא הטקס. הטקס הוא באמת מאוד יפה. אבל הבעיה היא הזרות של אדם שמנהל את הטקס. האם זה בעינייך הכרחי כדי להשיג את המטרה? אני חושבת שאפשר בלי לשנות את זה, לדאוג שהאדם שמנהל את הטקס יפגוש אותם, יכיר אותם, ולא יהיה מישהו זר. הרי גם אני, אם אני הולכת ל... למרות שיש לי רקע מסוים בזה, אם אני הולכת לחתונה בסאטמר, אז אני לאו דווקא מרגישה, אני כן דווקא, אבל אני סתם אומרת, זה מרגישה, ואני מדברת יידיש, ויש לי משפחה סאטמר, אבל לא מרגישים שזה שלי, אבל ניתן לעשות את זה שלי, הם מקבלים אותי בסבר פנים יפות, הם מדברים איתי על החסידות, סתם אני לקחתי דוגמה קיצונית, אבל ניתן לגשר על הדבר הזה, וגם אולי אתה יכול יום אחד להפוך להיות חלק לא כמו שזה, אלא להבין שיש נושא הלכתי פה, שצריך ללכת איתו, צריך לעשות אותו בצורה שכל עם ישראל ידע שהזוג הזה הוא יהודי והוא התחתן לפי ההלכה, ושהדרך שבה אתה רואה את היהדות יכולה בהחלט, בהחלט לעבור. אוקיי. אבל בלי שינוי בהלכה. אחת אני חושבת, התחושות המעניינות והקשות בסוג הזה של הדיונים הפנימיים, הוא שאנחנו שיושבים סביב השולחן, בסך הכל די קרובים. אנחנו רוצים שימור של היהדות, אנחנו רוצים הנחלה של היהדות, אנחנו רוצים זהות יהודית אקטיבית. אנחנו מבינים שהיא צריכה להיות מגוונת. אנחנו מסכימים שדילול של היהדות בדברים שאינם יהודיים הוא בעייתי להנחלה של תרבות יהודית. זה הרבה מאוד הסכמה שלא קיימת אצל חלק גדול מהישראלים היהודים. אנחנו יושבים כאן, ולמרות זאת אני חושבת שההרגשה היא שלמרות ההסכמה הגדולה הזאת, יש פה איזושהי תחושה ש... חלק מהאנשים נדרשים לעשות משהו בשם אחדות העם, שהם מרגישים שלא נותנים לו את מלוא המשקל שהוא צריך לקבל. אני חושבת שיש פה בעצם שני ויכוחים גדולים. ויכוח אחד הוא ויכוח אמפירי, ועם כל הכבוד עוד לא קיבלנו עליו תשובה, ואני לא בטוחה שיש עליו תשובה חד משמעית. אני מסכימה שמבחן התוצאה הראשוני הוא שאיכות ההנחלה של הזהות היהודית במשפחות אורתודוקסיות שמקיימות את ההלכה ואת הוא מאוד מאוד גבוה. אנחנו גם יודעים שיש המון דתלשים. דתלשים זו תופעה מאוד מאוד מעניינת. מפני שדתלשים זה תופעה חד-תורית. זה בערך מה שזה תמיד היה, כ-20%, גם בבית ספר שלי בניו יורק, זה עובדה. עכשיו, מה קורה לדתלשים בדור הבא היא שאלה מרתקת, שאנחנו לא יודעים אליי את התשובה. עכשיו, יש גם, מהצד השני, התחייה היהודית של החילונים. כן, קוראים לזה חלשים, חילונים לשעבר. חלשים, אוקיי. עכשיו, פה הם באים בכל מיני מקומות. הם באים בחלקם מהתנועה הקיבוצית שניסתה לעשות תחייה יהודית דרך הקיבוצים וההגדות וכל המפעל הגדול הזה של העבר שאין לו הרבה מאוד ממשיכים אבל הוא קיים, והם באים מהמשפחות העירוניות של אנשים שהם
דור ראשון למרד נגד הדת, שהם כועסים על הדתיים, ושהילדים שלהם כבר אומרים, זה לא לעניין, זה לא שייך. אתם זרקתם את התינוק עם הבתיה, אנחנו רוצים חזרה את התינוק. ויש פה התנועה הזאת שהיא תנועה חזרה, של נגיד נקרא לזה סינדרום רות קלדרון או משהו כזה. אנחנו לא יודעים באמת כמה כל התנועות האלה הן גדולות מבחינה מספרית. עכשיו, פה המספרים הם הרבה יותר חשובים מהבולטות הרעיונית של הרעיונות. מפני שהמספרים הם בסוף, לא רק בדמוקרטיה שבסוף הם מוכרים, אלא מבחינת השימור והגידול של התרבות ושל העם, הם כמובן קריטיים. עכשיו, אני חושבת שהשאלה האמפירית, גם בארץ וגם בתפוצות, כל אחד במקום אחר, היא שאלה מאוד חשובה, שלא זאת אומרת שאין עליה תשובה בינתיים, אלא גם לא יכולה להיות עליה תשובה. מה יותר נכון לשימור היהדות? ניסיון לאחוז ביהודים החלשים שמשדרים נכונות לצאת? או ויתור עליהם מפני שהם עלולים להכשיל את החזקים. זה אחד מהוויכוחים הגדולים ביותר בתוך הקהילה היהודית בחוץ לארץ. ובעיניי זה ויכוח שהליברלים אוהבים להגיד שהוא פשוט, ואני חושבת שהוא ויכוח מאוד מאוד מסובך. אבל אני חושבת שהאתגר האמיתי של כולנו הוא איך לעשות שיותר יהודים ירצו להישאר או להתחזק כיהודים. זה האתגר שלנו. ויכול לבוא האתגר הזה מצד מישהו כמו קפלן שהוא יהודי, אבל מבין שצריך להציב את האתגר הזה גם במונחים של הלא דתיים. ואני חושבת שמה שזה מעניין, שבאמת זה באירוע כאילו המסכם המאוחר של המפגשים האלה, כי בסוף השאלה של הנישואים קשורה, למרות שהיא לא, לשאלה של מי הוא יהודי ומי יהיה יהודי. מי יהיה יהודי? ופה אני חושבת שהתשובה אולי של מדינת ישראל היא באמת ייחודית. ואני חושבת שפה נכון לעשות את הדבר המכליל. מפני שפה נכון שזה הדבר בעצם שהדר מציע, זה הדבר ששי כמובן מציע, וזה הדבר שמתקיים בפועל למרות החוק. כי זה דבר שאת צריכה גם לתת עליו דין וחשבון. כשהרב מידן הסכים איתי באמנה להצעה דומה מאוד להצעה של עניין של מצילה, זה לא מפני שהוא לא יודע ומבין לעומק את כל מה שאת אמרת. כל מה שאת אמרת ולא מרגיש את זה. אבל התשובה לשאלה שלך היא שבדור האחרון, למרות שהאוכלוסייה היהודית גדלה בהתמדה, מספר הנישואים ברבנות נשאר קבוע. והמסקנה של המספר הזה היא שיותר ויותר זוגות של יהודים שרובם יכולים להינשא ברבנות, בוחרים לא להינשא ברבנות. הזוגות האלה, חינוך מצליח לגביהם כי רובם הם אנשים שחיזקו את הזהות היהודית שלהם בשנים האחרונות ולא החלישו. חינוך גם שורש. ודווקא כשהיא הייתה חלשה הם הלכו לרבנות. יפה. יפה. זה הדבר. עכשיו, צריך לראות את זה עין בעין את הבעיה הזאת. זה לא... אני חושבת שאנחנו יכולים, אנחנו צריכים למהר בסיכום. אנחנו יכולים להגיד משפט אחד, שהוא משפט מאתגר. אנחנו לא יכולים לנוח על זרי הדפנה פה, בחברה היהודית בישראל. יש לנו הרבה עוצמות דתיות, חרדיות, מכל מיני סוגים, וגם תרבותיות לא דתיות או מסורתיות. יש לנו כל מיני עוצמות. אבל את האתגר הגדול שלנו, איך אנחנו מבטיחים שמכלול האוכלוסיות במדינת ישראל וגם בחוץ, אבל במדינת ישראל עכשיו, משתמשים בעובדה הזאת שאנחנו פה מטמיעים פנימה. איך אנחנו משתמשים בזה כדי שיותר ויותר אנשים מכל הסוגים, לא רק האורתודוקסים,
אלא החלשים והדתלשים ירצו להישאר יהודים, את האתגר הזה אנחנו עוד לא פתרנו. ואם אנחנו מסתכלים עליו רק נגד דרך נישואים וגירושים, אז בפועל מה שיש היום במדינת ישראל זה ריבוי צורות נישואים יהודיות. זה מה שקיים בפועל. בפועל לא קיים מונופול דתי. וזה לא גרם להגברת ההתבוללות. ולכן אני חושבת, יכול להיות שאפשר להגיד, אז לא צריך להכליל את זה. צריך להשאיר את השוט ולעשות דברים אחרים. אני לא בטוחה שזה המצב. אבל רות, אני חושבת שזה האתגר שלנו. עכשיו, אני אגיד תודות למרות שזה ייקח עוד כמה דקות. משפט אחד לכל אחד מכם. אחד. אני רק רוצה להגיד משפט אחד, לתקן משהו במה שאמרת. אם נבדוק את כל צורות האלטרנטיבה לנישואין שיש היום במדינת ישראל, אנחנו נגלה דבר מפתיע, שב-99% המחתנים שעושים את זה מחוץ לרבנות, ואני מכיר הרבה מאוד מהם, ראיתי בהמון חתונות כאלה, הם עושים את זה בדיוק לפי החתונה המסורתית. אין שום הגדול. אני מאוד מזדהן עם זה, שזו המטרה שלנו. זו המטרה שלנו, לחזק את הזהות היהודית, והסכנה לחיזוק הזהות היהודית היא הקו שרחל מציגה, של בואו ננסה לחנך אותם, בואו ננסה לעשות, כשביזור הוא לא טוב, הניסיון לא להיות, לא לענות לאתגר ולא להקשיב היטב לצרכים, זה משנה. עכשיו אני רוצה לומר על שינויים. אני מורה בתיכון עדיין, אני שומר על קשר הזה בתיכון, 20 ומשהו שנים. שינינו. דברים שלימדתי בעבר, צורה שלימדתי בעבר, השתנתה. הרבנים היום שונים מהרבנים בעבר. אני שואף, אני מנסה לקיים את ההלכה. אבל אני מקיים את ההלכה אחרת מסבא שלי, אחרת מסבא רבא שלי. הדברים השתנו. ואם לא נבין את זה, זו הסכנה, זו הפגיעה בזהות היהודית. אני מוכרחה להגיד שאני ניהלתי כבר נוער עם 500 בני נוער שלא ידעו שום דבר על יהדות, והצלחנו ללמד אותם יהדות של ישראל סבא עם הרבה מאוד אהבה, ולא לזלזל ברצון לחנך את עם ישראל לדעת את המורשת שלו, להאמין שזה חשוב, ולהתחתן רק שנייה. לא, אמרו לי שאני מסכנת את העתיד של עם ישראל. ההפך הוא נכון. צריך, אני אומרת את זה בצחוק, צריך ללמוד את היהדות, לחנך לאהבת היהדות כמו שהיא. לא כל אחד יקיים כל דבר. אנחנו עדיין לא בימי המשיח. מעולם לא היינו באמת במצב הזה כבר הרבה שנים. אבל זה לא קשור ולא סותר את זה שיהיו רבנים מסבירי פנים. מתוך רבנות ראשית, אוהבי ישראל, שמחתנים אנשים כפי שצריך להיות לפי הדת היהודית. זה לא אומר שלא צריך לפתוח את האפשרות לרישום לפי ההלכה, ואז אולי קצת לפתוח מי מחתן. תודה רבה. אני רוצה מאוד מאוד להודות לקהל הזה, שהוא אומנם לא רב, אבל רובו יושב איתנו חודשים ארוכים, והולך איתנו לאורך כל הדרך שהלכנו פה. אני רוצה שוב להודות למכון בן ליר והצוות שלו שאפשרו את הסדרה הזאת, לחבר'ה של מצילה, לאודי ליון שיעשה לנו אולי דיון וירטואלי בדברים האלה, וכמו שאתם ברור לגמרי שיש לנו הרבה מאוד הסכמה, אנחנו רוצים ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית עם זהות יהודית מאוד מאוד חזקה, ושכל העניין הזה תם פה היום, אבל בוודאי לא נשלם. תודה רבה.